אני לא מגדירה את עצמי כמנהלת סושיאל. התפקיד שלי הוא בסופו של דבר לקחת בעל עסק מנקודה X לנקודה Y. אם בא אליי בעל עסק, ואני מרגישה שמה שייתן לו את הפתרון זה רק שיווק אורגני ברשתות החברתיות, זה מה שנעשה. אבל אם לצורך העניין, אני מרגישה שהעסק הזה צריך עוד, אז אנחנו נעבור את כל השלבים. אנחנו נעשה גם שיווק אורגני ברשתות החברתיות שכולל ימי צילום, אנחנו נעשה גם קמפיין ממומן כדי להביא עוד יותר לידים, ואנחנו כן, גם אנחנו נעשה דף נחיתה, ואם צריך נלך גם לשיווק בגוגל. כי בסופו של דבר, כדי להגיע למטרה הזאת, אנחנו צריכים לעבור את כל הדרך. קחי למשל מכון יופי, אוקיי? שהיא צריכה כל חודש 250 לידים, לפחות. אם אני אעשה לה רק שיווק ברשתות החברתיות סושיאל, עם ימי צילום, זה לא יספיק. זה לא יביא לה את ה-250 לידים. אני אהיה חייבת לקחת אותה גם לקידום ממומן. זאת הסיבה שהיא חייבת לקחת כמה שירותים כדי להגיע לתוצאה שלה. לתוצאה שבאמת זה מה שהיא רוצה בסופו של דבר. היא רוצה את ה-250 לידים.